היקר, ברוך הבא לתחנה, ובסרטון הזה אני הולך לדבר איתך על שלוש דברים שאנשים עשירים עושים ואנשים עניים לא. אם הגעת פעם ראשונה לתחנה הזאת, תשמיע רל פיליבן, יועץ עסקי שעוזר ליזמים, בעיקר מאמנים, יועצים ונותני שירותים, להגיע להכנסה יציבה של 30,000 שקל כל חודש. ואם אתה רוצה שזה יהיה אתה, אז כדאי שתרשם לתחנה הזאת ותמשיך לעקוב אחרי התכנים האלו, הכי טובים שלי, שאנשים בכיף לוקחים עליהם בחוץ אלפי שקלים. אז מה הם שלושת הדברים שאנשים עשירים עושים ואנשים עניים לא, והייתי אומר גם בעלי עסקים עשירים? אז שלושת הדברים, הדבר הראשון הוא בעצם יש להם הרגלים שמייצרים פרודקטיביות. מה זה אומר? אני מתאמן 7 פעמים בשבוע כל בוקר. אני לא אומר לך שעכשיו כל אימון שלי הוא ריצת מרתון מטורפת, לא, ממש לא, זה לא היה עובד, אבל אני מקפיד להתאמן לפחות בין חצי שעה לשעה כל בוקר. למה? כי במיוחד בתור בעלי עסקים מצטברים לנו הרבה מתחים, מצטבר לנו הרבה שיט בגוף, ואם אנחנו לא נדאג להוציא את זה באמצעות כל מיני כלים, אחד הכלים שאני מכיר זה ספורט, כמובן יש הרבה יותר כלים, אבל אם לא נדאג להוציא את זה באמצעות כל מיני כלים, מה שנקרא, יקרה בסוף שנקרוס, הפרודקטיביות שלנו תירד, היצירתיות שלנו תירד, ובסופו של דבר, התפוקה שלנו והכסף שאנחנו עושים, לטווח הארוך זה ייפגע. אז זה לגבי זה, זה למה אני עושה ספורט כל יום. אז זה, עכשיו אני לא אומר לך לעשות ספורט כל יום, אבל אני אומר לך איזה הרגלים יש לך שמביאים אותך להיות בטופ שלך. איזה הרגלים יש לך היום שמביאים אותך להיות הגרסה הכי טובה של עצמך? אוקיי, זה יכול להיות אוכל טוב, זה יכול להיות, לא יודע, אתה לוקח שינה של חצי שעה באמצע היום כדי להיות יותר מפוקס. איזה הרגל יש לך היום שככה מנקה אותך מהדאגות, עושה אותך חד יותר, עושה אותך בשיא שלך? זה יכול להיות שחייה, זה יכול להיות ריצה, זה יכול להיות, לא יודע, שיחה עם מישהו קרוב אליך באמצע היום, ככה להפיק את המתח. איזה הרגלים יש לך שמוציאים ממך את הטוב ביותר שלך? אוקיי? יש שיר של אחת רוק שאני מאוד אוהב שקוראים לה Foo Fighters, ויש להם שיר שנקרא The Best of You, ובמילים של השיר הזה הוא שואל שאלה: Is someone getting the best of you? עכשיו זה לא בהכרח להיות, חייב להיות someone, כאילו כמו שהוא שר בן אדם, אבל יש איזה משהו שאתה עושה שמוציא ממך את הכי טוב שלך, אולי מנטור, אולי לא יודע, יש משהו, הרגל כלשהו שאתה עושה שמוציא את הכי טוב שלך? כי אם לא, אתה חייב לפתח לך אחד, כי הרגלים זה אחד הדברים שאנשים עשירים מקפידים לעשות, הרגלים שמוציאים מהם את הטוב ביותר, שעניים לא. אז זה לגבי זה. הדבר השני שאנשים עשירים עושים ואנשים עניים לא עושים, זה בעצם מה שנקרא להתנתק. מה זה להתנתק? עכשיו, ממש להתנתק לתקופה של כמה ימים, פעם בכמה זמן. הרבה בעלי עסקים, במיוחד המתחילים שביניהם, הם עובדים תקופות מאוד ארוכות ולא מתנתקים, ומה שקורה שאתה בתוך העסק, ואתה יודע מה? זה לא נכון רק לעסקים, זה נכון לכל דבר בחיים. שאתה בתוך זוגיות, שאתה בתוך איזה משהו, תקופה רצופה, אתה מתחיל לקחת את זה כמובן מאליו, אתה לא רואה דברים, אתה מתחיל להיות עיוור, ובסופו של דבר מתחילה איזושהי הידרדרות. וההידרדרות הזאת היא מאוד מהירה, והרבה פעמים לא רואים אותה גם, ושרואים אותה זה מאוחר מדי. אז מה בעל עסק חכם עושה, או מישהו שבזוגיות או ארוכה, מה הוא עושה? מתנתק, אתה יכול לקחת חופשה של יומיים, שלוש, לא לדבר על העסק, לא להזכיר את העסק, כלום, אוקיי? רק להתנתק וככה, אתה יודע, אם בא לך רעיון כמובן, תרשום אותו במחברת, אבל לא לחשוב על זה באופן מכוון. כי אם תחשוב על זה באופן מכוון, אז מה זה ייצור רק נזק, ואתה לא באמת יתנתק, ואתה שוב תעבוד בתוך העסק ולא על העסק. כי זה חשוב מדי פעם, בדרך כלל ההמלצה היא אחרי תקופה של 3 חודשים, בין 3 ל-4 חודשים, פעם ברבעון, ללכת לחופשה של יומיים ככה, באמת, לרשום רעיונות, להסתכל על העסק שלך מבחוץ, ולראות מה אתה יכול לשפר, ואתה תאמין לי שזה הדברים הכי טובים שיבואו לך. זה דבר שני שאנשים עשירים עושים ועניים לא. אנשים עניים בדרך כלל לא לוקחים חופשות בכלל, ואני לא אומר חופשות של מיליון שקלים, קח אוטובוס, סל המדבר ליד אלת, כמה זה יעלה לך? 100 שקל? כאילו בחיית רבק. לא משנה, זה לא משנה, פשוט תעשה משהו שמנתק אותך לגמרי ממה שאתה כרגע, כדי שיהיה לך מבט על. אוקיי, אז זה הדבר השני. הדבר השלישי שאנשים עשירים עושים ביום יום שלהם, ואנשים עניים לא עושים ביום יום שלהם, זה שאנשים עשירים מוצאים סיבות מספיק חזקות
כדי לעשות מה שהם עושים. עכשיו אני הולך להגיד לך משהו שהולך להרער הרבה אנשים בכל תעשיית ההתפתחות האישית וכל זה. מטרות זה זבל. כי שמתי לעצמי מטרה על הקיר, 100,000 שקל, סבבה, אני מסתכל עליה, מסתכל עליה. באיזשהו שלב אני מאבד את המוטיבציה. למה אני מאבד את המוטיבציה? כי כמו שאמרתי לך, מטרות זה זבל, מטרות זה כלום. מטרות זה לא אומר שום דבר. אני יודע, כל התעשיית התפתחות האישית אוהב לדבר על זה, אבל זה שטויות. מה יותר טוב ממטרות? מה שיותר טוב ממטרות זה נקרא סיבות רגשיות. מה זה אומר סיבות רגשיות? אוקיי? אז בוא נסביר לך מה זה אומר סיבות רגשיות. בוא נגיד, עכשיו חס וחלילה, חס וחלילה, מישהו מהמשפחה שלך בבית חולים. אוקיי? מישהו מאוד קרוב אליך. והרופאים אומרים לך, תקשיב, אם לא מגייסים 100,000 שקל תוך שנה, הוא ימות, כאילו, הבן אדם הזה לא ישרוד. תסכים איתי שזה יהיה יותר חזק מכל מטרה שאתה תכתוב על דף מזוין, אוקיי? זה חזק יותר מכל מטרה. למה? כי סיבות רגשיות הרבה יותר חזקות ממטרות. וזה הסוד שאנשים עשירים יודעים ואנשים עניים לא. אנשים עניים כל פעם מציבים לעצמם מטרה חדשה ולומדים בה. למה? כי המטרה לא מחוברת לסיבות רגשיות. ברגע שהמטרה שלך תהיה מחוברת לסיבות רגשיות, אז אתה תתחיל לראות תוצאות אמיתיות. עכשיו, חס וחלילה, אני לא אומר שמישהו צריך להיות במשפחה בבית חולים, אבל סיבה רגשית יכולה להיות גם סיבה עתידית. למשל, לא יודע, אם היום אוקיי, אתה עכשיו מרוויח בעבודה שאתה לא רואה איך אתה מצליח לממן את החתונה של הבת שלך לדוגמה, או אתה לא מצליח לראות איך אתה מממן ללימודים, הסיבה מספיק טובה רגשית תהיה שתדמיין איך הבת שלך לא מתקבלת לשום מוסד כי אין כסף, איך היא נהיית קופאית בסופר, איך היא חיה על שכר של 3,000 וכל החיים שלה היא סובלת, איך היא מגיעה לגיל זקנה כאילו, והיא ענייה ומרודה וכל החיים שלה היא ענייה ולא יודעת כלום, אוקיי? למה אני נותן לך דוגמה כזאת קשה? כי רק ככה, אם תדמיין את הדברים האלו שאתה קם בבוקר, זה ייתן לך סיבה מספיק טובה לשנות החיים שלך. או שתדמיין את אשתך מתגרשת ממך, כי אתה לא מצליח להביא מספיק כסף הביתה, וכל הזמן אתם רבים על כסף, והזוגיות שלכם נראית נורא. אתם לא יוצאים לדייטים אף פעם, אתם כל הזמן תקועים בבית ורואים טלוויזיה, אתם כל הזמן רבים אחד עם השני, שניכם משמינים, כי אין לכם כסף ללכת למכון כושר, ופשוט החיים שלכם נראים נוראי, וזה רק כי לא רצית לשים את המאמץ כדי לייצר קצת עוד כסף. אוקיי, זה סיבות רגשיות חזקות, הן הרבה יותר חזקות ממטרות. כשאתה מחבר סיבות רגשיות למטרות, זה איפה שהקסם קורה. אז יש שלוש דברים שאנשים עשירים עושים וחושבים שאנשים עניים לא. אז אם אתה רוצה להפסיק להיות עני ואתה רוצה להתחיל להיות עשיר, כדאי שתתחיל לעשות את שלושת הדברים האלו באופן מיידי, ואני מבטיח לך שהשינוי יהיה הרבה יותר מהיר ממה שאתה חושב. אני הייתי הראל פיליבה, יועץ עסקי שעוזר ליזמים, בעלי עסקים ונותני שירותים להגיע ל-30,000 שקל כל חודש, והתחנה הזאת מדברת על טקטיקות שיווק, על מחירות ועל כל מה שקשור בעצם לביזנס ואיך להגיע ל-30,000 שקלים בחודש. עכשיו, בתוכנית שלי 30K אני מלמד שם את הסטודנטים שלי בדיוק את הדברים האלו, ושלוש העקרונות שהראיתי לך הם רק, אתה יודע, הקצה של הקרחון מתוך צבא שלם של עקרונות שאני מביא שם לתלמידים שלי, ואני בעצם מראה להם איך בעצם לתכנן את המוח שלהם מחדש כדי להיות עשירים. כמובן שאני גם נותן להם כלים פרקטיים לביזנס שאני מדבר עליהם בתחנה הזאת, מעבר למיינדסט, כי אי אפשר רק מיינדסט, זה לא מספיק, אבל זה הצעד הראשון. אז אם זה מעניין אותך ואתה היום רוצה לברוח מכלוב העכברים שלך מ-8-5 ואתה רוצה להגיע לעסק של חופש, להיות הבוס של עצמך, או שיש לך קהל היום של עוקבים באינסטגרם, ביוטיוב, בפייסבוק, והוא לא קונה ממך, או שאתה בא לעסק שלא מצליח אפילו להגיע ל-5 ספרות בחודש, אני רוצה להזמין אותך לשיחת ייעוץ, ובשיחת ייעוץ אני בעצם יראה לך איך להגיע ל-30,000 שקל בחודש. המקומות השיחה הזאת מוגבלים בהחלט, בהחלט, וזה לא איזה טריק שקובקי, השיחות האלו חינמיות והן נתפסות מאוד מהר. וזהו, אם תשאיר פרטים מתחת לסרטון, זה יכול להיות אימייל או טלפון או בדף נחיתה שבתיאור, אז אנחנו נחזור אליך במידה ויש מקום, ומקווה שנתאים אחד לשני. יאללה, ביי.